שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השישי ל-13 בינואר 2018 מקווה ששרדתם את הסופה בחמימות וביובש לא הרבה פעמים אני מאחל לאנשים להישאר יבשים אני מקווה שנשארתם יבשים ויבשות אמרתי בווידאו הקודם שאנחנו נכנסים לכמה ימים מאוד מיוחדים השבוע עם ונוס שנמצאת בלב השמש, בקזימי, היא מגיעה גם כן לנקודה חשובה עבורה ככוכב במסלול שלה. בעצם היא נמצאת בצמידות אל השמש, מעבר לשמש, מה שנקרא צמידות עליונה, היא מגיעה לנקודת הכוכב שלה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל ונוס יוצרת כוכב מחומש יחד עם כדור הארץ בחלל. המסלולים של שני הכוכבים מציירים, אם תרצו, בחלל את הכוכב המחומש. ונוס הגיע בדיוק לקודקוד של הכוכב הזה, מה שאומר שבימים הקרובים היא תהפוך להיות מכוכב בוקר, שרואים אותו לפני הזריחה, לכוכב ערב, שרואים אותו אחרי השקיעה. בתשע עשר לחודש כבר נוכל לראות אותה ככוכב ערב. אז זה זמן משמעותי בסייקל שלה, זה זמן שבו היא עוצמתית במיוחד. זה זמן שבו כל הנושאים המב... הוונוסיאנים, קרי אהבה, מערכות יחסים, איך אנחנו מספקים את עצמנו בחיים, אוכל, שתייה, בני אדם, וכמובן גם כסף והכנסה יכולים להיות על הפרק בצורה יותר משמעותית ואנחנו יכולים בעצם לנצל את הזמן הזה כדי להשיג הישגים בתחומים האלה. כמו כן, מי שמצטרף אלינו לצמידות הזאת הוא פלוטו. פלוטו שידוע כמשנה טרנספורמטור מאוד גדול של הדברים, לפעמים על ידי כאוס, לפעמים על ידי מהפכות, אבל בהחלט ידוע כמי שמוציא את כל השכל'ה. את כל הגועל נפש, את כל הלחלוחם שהכניסו מתחת לשטיח וחושף אותם, מוציא אותם אל האור. כל מה שהיה מתחת לפני השטח חייב לעלות. ולכן הצמידות הזאת של השמש וונוס ופלוטו היא גם זמן שבו מערכות היחסים שלנו יכולות מאוד להשתנות, יכולים להיחשף דברים. אנחנו יכולים להיות יותר מלא דרמטיים בכל מה ש... קשור למערכות היחסים שלנו, לדרך שבה אנחנו מחפשים סיפוק בחיים שלנו, בקשר להכנסה שלנו, ואנחנו יכולים להיות אינטנסיביים מדי עבור אנשים אחרים בנושאים האלו. אנחנו צריכים להיזהר במערכות היחסים שלנו כדי לא לנענע את הספינה אם זה לא באמת דרוש. כי בסוף שבוע הבא אנחנו מגיעים לזמן שבו ונוס תעמוד במרובה לאורנוס, אורנוס נקרא גם... כוכב הגירושים, וזה זמן שבו יש שינויים במערכות יחסים. אנשים שהיו ביחד יכולים להיפרד, אנשים שהיו פרודים יכולים למצוא מישהו. יש פלקשואיישן, uh, יש uh, שינויים וכניסה um, לתבניות מחודשות בסוף השבוע הזה ובשבוע הבא, ולכן השבוע לשים באמת לב לאינטראקציה שלנו עם בני אדם אחרים. השישי עצמו הוא יום מאוד אנרגטי עם אה, ירח שנמצא בשישית למרס ויופיטר ולאחר מכן גם במשולש לפלוטו זה יום שאפילו שהוא יום שבת אנחנו יכולים להספיק בו הרבה אה, להיות מעודדים אנרגטית להרגיש שאנחנו ככה מתקדמים הלאה ושאפשר באמת אה, אה, להגיע גם לתובנות אבוקות אה, ביום הזה. בשביעי לחודש יש לנו את הצמידות המדויקת בין יופיטר למרס, מאוד מאוד אנרגטי, מאוד מאוד אה, טוב כדי באמת אה, לקרוא עובדות בשטח, לקחת את הדברים קדימה. אה, זה טוב להישגיות, זה טוב אה, לתחרותיות. פחות טוב אם אנחנו רוצים להיות מתחשבים באנשים אחרים, אם אנחנו רוצים להיות יותר שלווים. אה, זה אנרגיה שהיא מאוד זכרית באופי שלה. ולכן, בואו נשתמש בה בו בחוכמה, בואו ניקח את הדברים הטובים ממנה, אבל שים לב גם כן, לא להיות עצבניים מדי, לא להיות אגרסיביים כלפי אנשים, חס וחלילה, חס ושלום, לא לתת ליצרים שלנו לשלוט בנו, על כל גווניהם, ולא להיות אימפולסיביים מדי, מאוד חשוב עם הצמידות הזאת. <אח> תסלחו לי שאני קצת מצונן כולם בבית פה מצוננים. אנחנו פשוט מתאימים את המחלות שלנו למזג האוויר, זה דבר חדש אצלנו. זה טרם כזה, כמו ויגנס וזה. אנחנו החלטנו שאנחנו חולים רק במחלות שתלויות בעונה, או שמטעימות לעונה, יותר נכון. ולכן חשבנו שאם הסופה זה יהיה יפה אם אני, אשתי והילדה ככה נחלה באיזה שבת. אז אני מקווה שאתם אוהבים את החספוס בגורוני. אז איפה היינו? כן, אז בשביעי יש לנו את הצמידות המדויקת הזאת, יש לנו גם טיפה מאוחר יותר ירח במרובה לשבתאי. זה יוצא בערב שלנו, זה יוצא בבוקר של ארצות הברית, פחות או יותר, אני לא נותן שעות מדויקות כי זה משהו שמורגש לאורך היום. וזה זמן שבו אנחנו יכולים להיות הרבה יותר פגיעים, הרבה יותר רגישים, הרבה יותר חסרי ביטחון. צריך לשים לב לזה, צריך להיזהר ולא לשפוט את עצמנו או אחרים לחומרה מדי. בשמיני ונוס נמצאת בשישית ליופיטר מרס הזה וגם עומדים בשישית לפלוטו. עוד פעם, יום מאוד אנרגטי, יום שניתן לקחת בו דברים קדימה, יום שאפשר גם ליהנות בו מאוד מחברתם של אנשים אחרים, מ... Eh, פופולריות יותר גדולה, כלומר זה זמן טוב להיות בו עם אנשים, זה זמן טוב eh, לעשות גם דברים שמהנים אותנו, שגורמים לחושים שלנו עונג, בין אם זה אוכל, שתייה, מוזיקה, אסתטיקה, שיחה טובה, וכמובן, גם סקס. יום מצוין לסקס. אני לא מאמין שאני אומר את זה בתחזית אסטרולוגית, <laughs> אבל השמיני eh, לחודש הוא טוב לזה. זה eh, יכול להיות מעניין. Eh, בת שיעי, עכשיו רגע, רגע, רגע. בשמיני ובתשיעי, ונוס נמצאת במדויק במרכז השמש. אם אתם רוצים לעשות טקס ונוסיאני שבו אתם מתכננים, עושים ויזואליזציה של איך הייתם רוצים לראות את החיים שלכם עם סיפוק גדול יותר במובנים של מערכות יחסים, אהבה, אוכל, שתייה, הערכה עצמית לגוף, טיפול בגוף, גם נושאים שקשורים לוונוס וכמובן הכנסה. השמיני בערב, התשיעי, ימים מצוינים לעשות את זה. זה הזמן שהטקסים היו נעשים בזמנים העתיקים. ונוס תהיה גם צמודה לפלוטו. יותר מאוחר בתשיעי הירח יעמוד במרובה לפלוטו, זה יהיה בלילה שלנו, זה יהיה בצהריים אחר הצהריים של ארצות הברית. זה זמן שצריך מאוד להיזהר, לא להיות בו דרמטי מדי, טוטאלי מדי, אובססיבי מדי לגבי הרעיונות שלנו, לא להיתקע בתוך הדרמה ולהיות הגיוניים יותר וטיפה יותר מרוחקים מהרגשות, טיפה יותר uh, במוח. Uh, העשירי השמש תהיה בשישית למרס שוב המון אנרגיה, המון עשייה, שבוע של טורים גבוהים של לקיחה קדימה. אבל חכו, יש לזה, יש לזה זעלייה וקוץ בה. כי מצד אחד, אנחנו מאוד רוצים לקחת דברים קדימה, אנחנו מאוד רוצים לשים גז, להכניס מהלך, לא משנה איזה אלגוריה תיתנו לזה. מצד שני, כוכב הניווט שלנו בחיים, כוכב התקשורת, כמובן אני מדבר על מרקורי, נמצא בצמידות לשבתאי, שתהיה מדויקת בסוף שבוע הבא. כאילו בסוף השבוע הזה. וכשמרקורי כוכב הניווט שלנו, והאינטראקציה שלנו עם הסביבה, מתקרב לשבתאי, שבתאי יוצר הכל. אומר לו, רגע, רגע חביבי, אולי אתה לא חשבת נכון, אולי לא ניווטת נכון, תסתכל על הפרטים שוב. המציאות היא לא בדיוק כפי שאתה תכננת. אולי אתה צריך לחשוב על זה עוד יותר קצת? מה אתה אומר? ותסלחו לי שאני עושה פה, אני עושה פה הרבה, אני לא מבין למה זה יוצא ממני פתאום כל החיקויים או ה... איך קוראים לזה? נו, שפתאום אני פולני, פתאום אני רוסי, עכשיו אני הייתי חצי תימני, חצי אתיופי. אני פשוט אוהב את זה, ואני רע כלפי כל ה... הא... או טוב כלפי כל האומות והעדות. כלומר, אין מישהו שאני לא מחקה אותו. אז ההרגשה הזאת שמרקורי נעצר על ידי, על ידי שבתאי, זו תחושה שפתאום מישהו שם לנו ברקס. שפתאום המציאות אומרת, רגע, אתם רציתם להתקדם, אבל זה עדיין לא עומד בסטנדרט. זה עדיין לא יכול לעבוד במציאות. ואז אנחנו מקבלים שם הברקסים שבעצם אומרים לנו לא, זה עדיין לא בשל. אתם חייבים להתבגר, אתם חייבים להתמקצע. אתם חייבים, אז אלה הברקסים שאנחנו יכולים לקבל. מצד אחד רצון לשים גז, ויכולת באמת להגשים דברים, יכולת לשים גז. מצד שני, אנחנו גם בשבוע הזה יכולים לחוות כל מיני עצירות שיעצבנו אותנו יותר בגלל הרצון להתקדם קדימה. אבל הם לטובתנו, הם לטובתנו כי הם יחכימו אותנו, יעשירו את עולמנו ובעצם יעשו את המוצר שלנו בסופו של דבר, כשכן נמצא החוצה לנכון וטוב יותר. אז העשירי גם יום מאוד אנרגטי עם השמש במשושלם למרס, יום מאוד פלטני, יום מצוין לפעילות גופנית. שוב, אני לא מבין שאני אומר את זה יום מצוין גם לפעילות גופנית מסוגים אחרים, לא אבטא בדיוק כיצד. Uh, וגם, uh, ל, ל, עוד פעם, לקחת דברים בעבודה קדימה, לרוץ קדימה עם דברים. ב-12, uh, יום כיפי, עם הרבה שישיות בשמיים, גם ירח שנמצא צמוד ליופיטר מרס הזה. עוד פעם, יכול להיות יום שאנחנו מאוד נהנים בו ומאוד אנרגטיים בו, אבל צריך להיזהר לא להיות עצבניים, לא להיות אנרגטיים מדי, לא להיות זכריים מדי בתגובות שלנו, לא להיות אקסטרווגנדיים מדי. לא להתפזר מדי, לא להיות פרועים מדי, לא לחצות גבולות מדי. קצת, קצת, קצת אה, חישוב אה, מוחני והיגיון ו... איך אומרים את זה? השקטה של האש יכולים מאוד מאוד לעזור לתוצאות של היום הזה. דווקא לא להיות בטופ שלנו, להיות טיפה לפני. לא צריך להיות לוהטים לא מספיק, להיות חמים. וב-13 יש לנו את הצמידות בין מרקורי לשבתאי. במדויק זה אומר שכבר ב-12 אנחנו מרגישים את זה מאוד מאוד חזק אז אנחנו יכולים לקבל את הברקסים האלה גם בימים של ככה 10, 11, 12, ב-13 כמובן וגם זה יום שבו הירח נמצא במרובה לנפטון וונוס במרובה לאורנוס זה יום רגיש, 13 יום רגיש גם ה-12 החל מאחר הצהריים יכול להיות מאוד רגיש אפילו מהבוקר לפעמים תלוי איך זה נוגע לכם במפה בנושא הזה של מערכות יחסים יכול להיות רגיש, ואנחנו יכולים להיות מאוד פגיעים, מאוד רגישים, במיוחד ב-13, אבל גם ב-12 מאחר הצהריים. אני רוצה להודות לכם, שאתם צופים בסרטונים האלה, שאתם מפיצים את הסרטונים האלה, שאתם מגיבים על הסרטונים האלה, שאתם עושים להם לייק, כל תגובה כזאת עוזרת לסרטון הזה להיחשף יותר. אני בשבוע וחצי האחרונים שוב הייתי חסום מפייסבוק. בגלל שאני לא משלם להם מספיק כסף ומשתמש בפייסבוק כפלטפורמה עסקית. מרק צוקרברג לא אוהב את זה, הוא רוצה שאני אשלם לו פחות או יותר 1,500 שקל בחודש שאין לי. ולכן, ברגע שאני מנסה לשים את הסרטון הזה בקבוצה אסטרולוגית או בקבוצה שקשורה לרוחניות, אני נחסם יפה לשבועיים מהפייסבוק. והדרך היחידה שאתם יכולים לצפות בסרטונים האלה זה אם אני משלם להם. אז העבודה שלכם מאוד עוזרת לי פה. וכשאני אמצא פלטפורמה יותר טובה, תאמינו לי, אני אעבור מפייסבוק. כמובן, מי שרוצה ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית, נפתח לנו קורס מתקדמים חדש בקרוב, וגם קבוצת מתחילים, אפשר ללמוד דרך המחשב או הטלפון מאיפה שתהיו מסביב לעולם. שיהיה לנו שבוע מגניב, ותודה רבה. גם כן בועז פיילר, להתראות.